ועכשיו לקצת היסטוריה. מהרגע שבני אדם החלו להתחרות, השאלה הראשונה שעלתה היא לא מי בועט הכי חזק, לא מי רץ הכי מהר, אלא מי, רבותיי, הוא הלוחם האולטימטיבי. כבר באולימפיאדה הראשונה ביוון החלו להתחרות בענף שנקרא פנקרטיון. קרבות אולטימטיביים ללא חוקים, שבסופם מוכרז הבחור שאף אחד לא רוצה להתעסק איתו. נתקדם קצת קדימה בזמן ל-1993. אז הגיעה משפחה ברזילאית בשם גרייסי לארצות הברית, ובפיה טענה שערורייתית. אומנות הלחימה שפיתחנו היא הטובה מכולנו. בעזרתה נכניע כל יריב ללא קשר לגודל, משקל או שיטה. נשמע קצת מגוחך, לא? אז זהו שלא. We're live from the Mile High City of Denver, Colorado. אירוע UFC הראשון יצא לדרך. 8 לוחמים, כל אחד מייצג אומנות לחימה אחרת, התחרו באוקטגון בשיטת המנצח נשאר, והמפסיד הולך, אם הוא מסוגל, ללכת הביתה. My name is Royce Gracie and I'm from Rio de Janeiro, Brazil. את משפחת גרייסי ייצג האח הצנום והקטן ביותר מבחינה פיזית, רויס. עכשיו, בואו נראה מה קרה שם. 26 years old, 6'1", 178 pounds. He is a jiu-jitsu champion of Rio de Janeiro, the world light heavyweight champion with a record of 51-1. Please welcome, out of the red corner, Royce Gracie. A little bit worried here. There it is. There's and he's on the ground. Now look at those legs right there. Royce's leg. He just tapped out. Just tapped out. Did he? Royce Gracie. There they go. Look at that. Isn't that incredible? Right for the takedown. There goes that kick to the back. Going right into the kidney there. Exactly. There's the tap. There's the tap. That's it. We've come to the event of the evening you've been waiting for, the finals of the Ultimate Fighting Championship. Exactly what I expected. Royce going in for the leg drag. And that foot goes behind Gerard. He's trying to take him down. But if you watch Royce, that foot, there's the takedown. That's exactly what Royce wants. Stroke, it's over. It's over. That is the power of jiu-jitsu in action. Simply incredible. משפחת גרייסי הקטע את עולם אומנויות הלחימה בתדהמה. הג'יוג'יצו הברזילאי שהומצא על ידי אביו ודודו של רויס התגלה כבלתי מנוצח. בעזרתו האדיבה של דוד בנימין, נציגו של רויס גרייסי בארץ, נלמד איך הצליח ציפלון ששוקל 77 קילוגרם להביס ככה גורילות בערפל. טוב, אז אנחנו נמצאים כאן עם דוד בנימין, הנציג של רויס גרייסי בישראל. תשמע, אנחנו ראינו את רויס גרייסי ב-1993, ב-UFC הראשון, השני, שלישי וגם הרביעי, עושה דברים שאף אחד לא ראה קודם ומנטרל יריבים פי 3 יותר גדולים ממנו. איך הוא עשה את זה? מה הוא עשה בעצם? למעשה, ההמצאה הגדולה מתחילה אצל אבא שלו, הליו גרייסי, שרצה לתת את האפשרות לאיש קטן לנצח איש גדול. והוא בעצם משתמש בשני אלמנטים, במנוף ובתזמון. והם בעצם המציאו את הגרייסי ג'ו-ג'יצו? הם המציאו את הגרייסי ג'ו-ג'יצו, מה שהיום גם נקרא ברזיליאן ג'ו-ג'יצו. BJJ. BJJ. ב-UFC של היום, בכל הליגות שאנחנו רואים של ה-MMA, איזה תרגילים הגיעו מגרייסי? מהגרייסי ג'ו-ג'יצו? בעצם, היום המודעות לגרייסי ג'ו-ג'יצו מתבטאת ביכולת לנטרל יריב שמכה אותך, להוריד אותו לקרקע ולהכניע אותו בקרקע. אתה יודע מה, בלי יותר מדי לדבר, בוא נביא את הפרטנר שלך, דיוויד אוסטרובסקי, שגם כן מתאמן בשיטה של גרייסי ג'ו-ג'יצו, נכון? אז בקרב ה-UFC הראשון של רויס אי פעם, הוא נלחם נגד מתאגרף. נכון? אז בוא, אם לא אכפת לך, תשחזר לי צעד צעד מה הוא בדיוק עשה. אוקיי. רויס לא רצה להתמודד עם האגרופים החזקים, לכן הוא פתר את הבעיה בירידה לקרקע. מיד עבר לסייד. ברגע שאתה עובר לסייד, מפה אתה יכול לעבור לעמדה שלטת, לעלות למאונט. מחליק את הדרך למאונט. מפה אתה יכול לתת מכות, היריב לא פוגע. אם הוא מחליט להסתובב, אני פותח לו, מאפשר לו, הוא מיד מגיע למצב של מאונט אחורי. וכאן הוא סיים בעצם את הקרב, עם מטה לאו. He just tapped out. Just tapped out. Did he? That's amazing. It doesn't take much. It is just a frightening experience. לסיכום? לסיכום, ניתן לומר שרויס ניצח את כל הקרבות שלו עם טכניקה ואסטרטגיה נכונה, ולא עם כוח ושרירים. אחלה. פעם אחת אני רוצה גם.
דוד, אתה הרי הנציג של רויס גרייסי בארץ, נכון? יש דבר אחד שאני חייב שתסביר לי בדיוק איך הוא קרה. ב-UFC 4 עלה רויס לגמר עם מתאבק ענק בשם דן סבר, אולי חלק זוכרים אותו מימי הבושידו, ששוקל קרוב לאיזה 130 קילו. והוא פשוט הפיל את רויס על ההתחלה לרצפה ושכב עליו איזה 20 דקות. הוא לא עשה יותר מדי, פשוט מחץ אותו. ואז משום מקום רויס עשה איזה משהו, וראו את דן סבר דופק על הרצפה ונכנע. That's it. He choked him out. Talk to me. איך זה קרה? מה הוא עשה שם? הוא עשה את הטריאנגל, חנק את המשולש. אוקיי. אז בוא, אם לא אכפת לך, תדגים לי על ידידך דיוויד. איך זה עובד בדיוק העניין הזה? כשמתאבק גדול מכה אותך מלמעלה ואתה מצליח לסגור עליו את חניקת הטריאנגל. בצורה הזאת אתה סוגר את שני העורקים. עורק אחד בעזרת הכתף שלו, עורק אחר בעזרת הרגל. אני מצמיד ברכיים ומושך את הראש אליי. היד חייבת להיות בפנים. היד חייבת להיות בפנים, בזווית הזאת, באלכסון. את הראש אני רוצה למשוך אליי, להוסיף לחץ על החניקה, ולמעשה אם הוא לא דופק, הוא מתעלף. מתעלף. וזה מה שקרה לסברן? זה בעצם מה שרויס עשה לסברן. Unbelievable. What a champion. Ever mount a charge. What can I say? לא רע, לא רע. הייתי מחסל את שניכם עכשיו, אבל אני פשוט מקודם... היה לי קליק בגב, אז אני אשאיר את זה לפעם אחרת. מזמין אותך לנסות. מצמצת. תודה רבה, רובי. הייתי מחסל את שניכם עכשיו, אבל אני פשוט מקודם... היה לי קליק בגב, אז אני אשאיר את זה לפעם אחרת. מזמין אותך לנסות. מצמצת. לא נראה לי כל הביטות האלה שזה ממש אפקטיבי. אני רוצה לנסות. מי כותב את התסריטים של הסדרה הזו? מי? עידו, חכה, אני ביום טוב, חכה. אגו טוטל, ערוץ הקרבות.